אהבה לילית, ריקוד זוגות, לחן של אורי כהן, מתחילים רגליים חיצוניות, מתחילים הבן בשמאל הבת בימין, גב אל גב, פנים אל פנים, מתקדמים צעדות כפיפה לפנים. מפה בקשת, מתפגשים בצד שני, אחת, שתיים, כפיפה, ונותנים מכה אחד לשני ביד, ומכאן עולים על האצבעות ומשכים לפנים בשתי צעדות כפיפה. והכל מתחיל מההתחלה. גב אל גב, פנים אל פנים, צעדות כפיפה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה. יש פתיחה של הבן ושל הבת, הבן עובר מאחריה משקל, סיבוב בשני צעדים, לאחור, הצידה ולאחור, כשהפנים לכיוון ההתקדמות. ומכאן הכל מתחיל מההתחלה. גב אל גב, ושתיים, ושלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה. פתיחה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה. הצידה לאחור, ועכשיו עוברים כבר לאחיזה של החלק הבא, של הפזמון. הבן בשמאל צעדות כפיפה, הבת בימין צעדות כפיפה, פנייה אל הבן, ודרך כתף ימין, דרך כתף שמאל, אבל הכל על רגל ימין, תסתכלו. אחת ושתיים ושלוש וארבע, סיבוב ומתיחה. מכאן הבן ממשיך על הקו והבת על הקו, אחת, שתיים לפנים, אחת, שתיים ומתיחה עם אחיזת היד. נכנסים למרכז באחיזת ידיים לתוך המרכז, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה, ביחד, ביחד, הכל מתחיל מההתחלה פעם נוספת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, מתיחה, למרכז, ביחד, לאחור, מתיחה, ביחד, שתיים, הכל מההתחלה, גב אל גב, כל הריקוד מתחיל מההתחלה. Thank you.